את אוהבת אמרו לי שאהוב אתך באיזו מסיבה בחיים מנהג הנה זה מנהג הנה כשברשת האופנה לי קופר בחרו באיתי לוי להיות הפרזנטור שלהם, הם לא ידעו שהוא יהיה בפסטיגל ושופט בכוכב הבא ויהפוך להיות הדבר הכי חם. כדי למנף את כל זה הם מוציאים השבוע קולקציה שהוא בעצמו עיצב. בין הפריטים יש גם חליפת טוקסידו שהוא תכנן ללבוש בעצמו מתחת לחופה, רק שאתם בטח שמעתם איך הכל נגמר. עשיתי את הטוקסידו כי חשבתי שאני אתחתן, אבל אני מאמין שהרבה אנשים מתחתנו בקיץ הקרוב. יש פה טוקסידו במחיר לכל כיס. אז בואו ללי קופר, תלבשו את הטוקסידו. בקמפיין האחרון עם לי קופר זו הייתה הדר לצידו, כשהם עוד דגמנו יחד אהבה. איך את פה ואת אינך, מה כבר לא ניסיתי, אפילו ניו יורק סיטי. אבל היום הוא מגיע לאירוע השקה חגיגי בלי בת זוג, מוקף בחברים הטובים, עדן בן זקן, סטטיק ובנאל, וכמובן הסוכן שלו אייל גולן עם הרוסה דניאל גרינברג, ומי כמוהו יודע דבר או שניים על פרדות. איתה ילד גדול ואיתה יודע מה הוא עושה ומה טוב בשבילו, ובסופו של דבר רק הוא והבת זוג שלו לשעבר יודעים כל אחד מה טוב בשבילם. הוא ילד חזק, הוא בחור חזק, הוא רגיש מאוד, בטוח שכמו שקשה לו, קשה לה, ואין, פרדות הן תמיד לא טובות וכואבות. אתם מדברים? לא, לא. שיהיה לה בהצלחה גדולה. אי אפשר להסתיר את העובדה שאיתי מתרגש. הקולקציה שעיצב ביחד עם הרשת פזורה בכל מקום. זה מזכיר לו את הרגעים שהוא בתור ילד היה הולך לקנות בגדים. אני לא רוצה להישמע מסכן, אבל באמת, היה לי חלום לקנות בלי קופר שהייתי ילד. ולא כל אחד היה לו כסף, לקנות ג'ינס. זה היה 500, 600 שקל, ולא היה לנו את זה. אז היינו קונים בפוזה. 70 שקל ג'ינס וזה. ועד שהם פנו אליי, אמרתי, וואו, זה מטורף. תן לי את המשפט שכתוב עליה. Music makes the people come together. זה מזכיר לי שזה לקוח משיר אחר. מה זאת אומרת? אני לא, אתה עושה לי כמו הכוכב הבא עכשיו, כולם באים לי עם שירים באנגלית, ואני לא יודע מה המוזיקה הזאת בכלל. שמדונה לא תתבע אותך. מדונה. תשאירי לי את זה. Music make the people come together. נכון. אם יש פה רווקות שרוצות להתחיל עם איתי, נספר לכן איך לא לעשות את זה. בנות מתחילות איתך כבר? זה קורה? תראה, אני לא אשקר לך ולא אגיד לך שזה לא נכון. גם כשהייתי בזוגיות, וגם תמיד הייתי אומר לבת זוגתי לשעבר, שאני אוהב רק אותה. זה לא מעניין אותי. אני לא יודע אם היא ימינה, אבל לא חשוב. לדעת, זה טבעי. טבעי, כשאנשים פונים אליך. אתה עונה? למה? כי אני מתבייש, אני לא יודע, זה נראה לי... אני לא יודע מי הבחורה, אני לא יודע מי זאת, אני לא יודע, זה... נראה לי זה לא כזה מכובד. להתחיל לענות לבחורות, נראה לי לא יודע, נראה לי לא מגניב. לא יודע, זה לא אני.